עם היד על הלב, היו לא מעט החלטות של המחוזי ששפטו את זדורוב שלא אהבתי. אני לא מדבר על השורה האחרונה, אלא על ההחלטות שבדרך. לעומת זאת, מאוד אהבתי את ההחלטות של העליון בערעור השני, שבו למעשה הם עשו סדר ושינו לא מעט את החלטות המחוזי. אולם דבר אחד עדיין מציק לי, וזה תעלומה בעיניי. בהחלטת שופטי המחוזי להרשיע את זדורוב, הם נימקו את הראיות בכך שזדורוב הודה, זדורוב שחזר, ועוד ועוד ועוד. והדגש בהרשעה, כפי שנימקו זאת השופטים, היה בפרטים המוכמנים הרבים שמסר זדורוב לחוקריו. השופטים פירטו את הפרטים המוכמנים ונתנו דגש מיוחד לפרט מוכמן אחד, וציינו כי לפרט מוכמן זה יש משקל מכריע. ולעניות דעתי, אני חושב שבכלל לא מדובר בפרט מוכמן. למה אני מתכוון? אני מתכוון לשיחת הטלפון המפורסמת בין ראובן ג'אנח לרומן זדורוב. בליל הרצח, 6 לדצמבר 2006, בשעה 21:23, ראובן ג'אנח, בעל חנות לחומרי בניין בקצרין, התקשר לזדורוב כדי לשאול אותו אם יוכל למחרת להתחיל שיפוץ בביתו. זדורוב ענה שלא, מכיוון שענה שלא סיים את העבודה בבית ספר. ואז ראובן אמר לזדורוב שהוא לא יכול לעבוד מחר בבית ספר, מכיוון שמצאו ילדה מתה בבית ספר. מיד בסיום השיחה, אולגה, אשתו של זדורוב, שאלה אותו מה ראובן רצה, וזדורוב ענה שראובן אמר לו שילדה נפלה באסלה בשירותי בית הספר. אולגה מסרה על כך עדות. ראובן ג'אנח הדגיש שוב ושוב שבשיחה עם זדורוב הוא לא אמר את המילים אסלה בשירותים, וכלל לא יודע שהגופה נמצאה בשירותי בית הספר. מכאן הסיקו השופטים, זה שזדורוב ידע בליל הרצח שהגופה נמצאה על האסלה בשירותים, דבר שלא פורסם בתקשורת, זה פרט מוכמן שרק הרוצח יכול היה לדעת, ולכן קבעו שמדובר בפרט מוכמן ויש לתת לו משקל מכריע. האומנם זה לא פורסם בתקשורת באותו יום? חברים, טעות. לא מדובר במוכמן מכריע ולא במוכמן רגיל. דבר ראשון, זה כן פורסם בתקשורת באותו יום, לפני השיחה המפורסמת מראובן ג'אנח לרומן זדורוב. צירפתי לינק לחדשות ערוץ 10 בטלוויזיה מיום הרצח. מספר דקות לפני השעה 8 בערב, מגיש החדשות יעקב אילון וכתב הפלילים רובי המרשלג מסרו מספר פעמים שגופתה של הילדה נמצאה בשירותי בית הספר. אז זה כן פורסם בתקשורת, וכל עם ישראל ראה ושמע. אז איפה כאן המוכמן? לא לשכוח גם שזדורוב היה משוחרר, וסביר שהוא ראה את החדשות. וסביר שגם ראובן ג'אנח ראה את החדשות. דבר שני, ראובן ג'אנח מסר שכאשר דיבר עם זדורוב בליל הרצח בשעה 21:23, הוא לא ידע שהגופה נמצאה בשירותים. אתם יודעים מה? נניח שראובן ג'אנח לא ראה טלוויזיה באותו יום. בשעה 8 בערב, בליל הרצח, ראובן ג'אנח קיבל שיחת טלפון מאשתו, שסיפרה לו שמצאו את גופתה של תאיר. לציין שאשתו של ראובן השתתפה בחיפושים אחרי תאיר, והייתה בין הראשונים שגילו את הגופה בשירותי בית הספר. בשעה 8 כאמור, היא סיפרה לבעלה על מציאת הגופה. האם היא לא סיפרה לו היכן נמצאה הגופה? אני בספק. דבר שלישי, בעדות שמסר ראובן ג'אנח בבית המשפט, ג'אנח היה פחות החלטי, ומסר שכאשר שוחח עם זדורוב, הוא ככל הנראה ידע שהגופה נמצאה בשירותים, וייתכן ששמע זאת מחברים, וייתכן שאמר זאת לזדורוב. חברים, מכאן אני מסיק שלא מדובר בכלל במוכמן. תחשבו על זה. ואם תרצו לשמוע את הסיפור האמיתי ואת כל ההרצאה, צרו קשר.